היום אני אראה לכם איך להיכנס לסדרה קודחים פרק 1, הסדרה החדשה. אני שם לכם קישור למטה, נכנסים אליו ויפתח לכם החלון הבא. אתם מחכים כ5 שניות. 2, 1, skip this ad, לוחצים פה על continue to video, יוצאים מהפרסום ויש לכם את הפרק. אוקיי, אתם לוחצים פה X ומפעילים את הפרק. תודה שצפיתם. הנה תראו אבל שזה עובד, אני אראה לכם. אני אראה לכם שהפרק באמת עובד. הנה כאן הקישור לפרק, נלחץ על X, פליי. אני אראה לכם שהפרק עובד. כהן טיפה. והנה הפרק. תראו שהכל עובד. טוב, הפרק עובד, תודה שצפיתם, יאללה ביי.